pe noi le mafrum. Nata, shum, due spicchi d'aglio, melach, sale, pilpel shachor, pepe nero, baharat, כמובן תפוחי אדמה שזה המילוי, לפעמים אני... גם כל הירקות, טריות ו... טריים. טריים? טריים, יפה. בסדר. אשתי, מוכנה שגם אני אלכלך שאני אהיה בבית. כן, אה? יאללה, שום. לא סתם, עם כוסברה. בערת? כן, בערת, כפית אחת. זה אפילו כפית ורבע. כפית ורבע. אם קוראים לי פלפל שחור. אתה יודע. אוקיינו, שירקה. בסדר. שאני מרגיש שתיים וחצי קוקיידים שתיים, שלוש ביצים בסדר כי זה הרבה יותר נוח, אין מה לעשות איזה מידה? יש מידה גם בידיים, נכון? בנעליים איזה מידה יש לך? 46 46 פותח, מגיע לשלושת רבעי הם אנשים מגיעים או בידיים בת ים, אבל דרך אגב אני חייב לומר ש? שהתחלתי לעשות תפוחי מפורמות קטנות כן ואני אף לראות את זה דווקא אצלך בבית נכון שאתם עושים אותם אתה משרה את זה במים? שם קצת מים אוקיי, יופי אני אערבב את זה כדי שכולם בסדר יעבור זה טוב, אה? לוקח, שחק אותה כמו כדור כדור, לוקח כמות שיש לי את ההרגשה שהיא בדיוק מתאימה שם אותה בפנים מהדק כדי שזה יתפוס את כל הנפח על איזה ידיים את כל הנפח מרגש אתה, וואלה חזר את זה על כל המשטף את הקמח אוי, כשהילד הכי קטן בבית נשאר הכי הרבה במטבח היית מאמין שהבוס שלך ככה? בחיים לא אז זהו, זה... הבוס זה כמו אומר לך, מה? קשה להאמין תשים כדור פה באמצע יפה וזהו אתה מבין? כן, זה גם בסדר. אתה מבין? כן. זה שיטה אחרת. ראיתי אנשים שעושים את זה. כן, לפעמים שזה, נגמר, אני עושה את זה. אבל זה קצת רסק עגבניות. פומפיאטו קונטרו. לא פיאנו די פומפודורו קונצ'נטרה. למנחה בערבית, נכנסו למטבח וגנבו מפרום אחד מהשיג של הערב. שמו על זה פלפל שחור. ערק. ערק. לימון. לימון. והלכו לה, לא שמעו מרוב שיקור. והיו מסטולים. מסטולים כבר עם הערק היו. כל הכבוד אלי, בוא נראה לי מילים, באמת. וכל כואנדו סום בן פריטה לג'יריאמו. אור או 18 קראטי? כן, נשארו לי, כן, אפשר להוסיף עוד אם כן. רוצים, אפשר להוסיף עוד. אללה, תגיעו לשיפולה, אפטה, מולטו? יותר מאוחר. תגיעו לבטאטה, מסקיעו סוטה לבדורה דנטרו לפנטולה. אלה, מתיעו פה. אוקיי, מדי. מתחמם, רק לאחר... בלי שמן. בלי שמן, רק לאחר מכן אני אוסיף את השמן. אני אוסיף שמן, אני אוסיף את ה... את ה... אני אוסיף רסק עגבניות, נוסיף פלפל שחור, מלח, בערת, ואני אוסיף גם מרקו וגם פפריקה. בניסימו, abbiamo aggiunto intanto alle verdure solamente dell'acqua, l'abbiamo messa sul fuoco a prendere un pochino di calore. E da חצילים שטיגלנו וזה. Abbiamo messo anche le melanzane. ונוסיף קצת מים, תן לזה קצת לרתוח, ואחרי שזה רותם. זהו. מקום. יפה, רעיון טוב. אתה שומע? תלמד, תלמד. אני עשיתי פעם אחת מפרום. כן. וזרקתי כוס של ער. יפה. שייתן לפזר אותו ככה. ייתן את הטעם שלו. ונוסיף מים. נוסיף עוד מים. abbiamo messo acqua quasi a coprirle. קופריאמו לפנטולה, לשמו בולירה. נכנסה את זה, ניתן לו כשהגיע לרתיחה, אחרי שהגיע... אה, בדיוק. זו תנועה נכונה. אוי, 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 אוי. בבקשה, בבקשה. אני אין לי שאתה להגיד שזה מהמם. תודה. וואו, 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 וואו.
באמת. מעדן מלחים. כן, מעדן מלחים. חזרנו לעשר, לצערנו אין מה לעשות. חזרנו לעשר של הלחם. כן? כן. דיאצ'י. לא נעים. זה דיאצ'י, זה חמסה פלוס חמסה. חמסה מול חמסה. חזמן. יש אישה שמנג'סת.